אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים להרגיש גבוה. מה זה להרגיש גבוה? אני בן של מלך. זה לא משנה מי אתה, למה אתה, כמה אתה ואיך אתה. אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? כל אשר יקרא בשמי ימלט. אדם מתיר לעשות חשבונות. רגע, אני ראוי, לא ראוי. וחנותי את אשר רחון, ורחמתי את אשר רחם. חנותי את אשר רחון אף על פי שאינו ראוי, רחמתי את אשר רחם אף על פי שאינו זכאי. כך כתוב חז"ל. זאת אומרת, זה תלוי באמונה, במידת האמונה שלך, זה לא תלוי בשום מעשה. וזה מה בא חבקוק ועמידן, אחד צדיק באמונתו יחיה. דעו לכם, יצר רב נזיע לישת האדם ולהגיד לו, אתה לא שווה כלום. זה התקופה הזאת. להוריד אותך, לשאול תחתית ולהגיד לך, אתה לא שווה כלום, אתה לא שווה כלום. וזה העבודה שלו. ברגע שהוא הגיע לשם, אין לך אמונה, אין לך ביטחון, אתה בחוץ. מה הכוח שלנו היום? תעלה באמונה. תסתכל על יוסף, תסתכל על האחים שלו, תסתכל על כל המהלכים בהיסטוריה. ותראה, אנשים שניסו להפיל אותם מהמעמד שלהם. מי היום נסה להפיל אותך מהמעמד שלך? יצר הרע שלך. אתה לא שווה, אתה כלום, אתה אפס, אתה זה. תרד ברוח, תפסיד את הכל. תתעלה ברוח ותגיד ריבונו של עולם. אני דוחק, ואני לוחץ, ואני נלחם, ואני לא שומע לו, ואני לא מקשיב לו. שיגיד מה שהוא רוצה. כל העבירות שאני אעשה, אותך לא אעזוב לעולם. אתם יודעים מה פעם אמר יהודי אחד מהשואה? תקשיבו למילים מבהילות. אי אפשר להכיל את הסיפור הזה, אי אפשר להכיל אותו, זה מפחיד. בכלל, להכיל סיפורים מהשואה זה מאוד קשה. הוא, תארו לעצמכם שהוא שרד את התופת הנוראה הזאת, הוא דמוצל מאש, הוא ושתי הבנים שלו, שרדו את כל השואה. האמריקאים הגיעו. הגיעו אוכל. גם הם רשעים היו. גם הם רשעים. חסד לאומים חטאת, כל חסד שעושים אומות העולם לישראל חטאו להם. אל תאמין באמריקאים הביאו להם אוכל. תגידו לי, אתם השתגעתם? מה אתם נותנים אוכל לאנשים כאלה? אסור לתת להם אוכל. אנשים אכלו מרוב הבולמוס שלהם, שהם לא אכלו הרבה זמן, אכלו ומתו מהאוכל, כי הם לא יכולים לאכול. אז היו כאלה שהצליחו לשרוד וברחו, פשוט לא אכלו. כי הם ידעו שהם ימותו אם הם יאכלו. אבל הם הרשעים האלה היו צריכים לדעת, הם יודעים את זה. היו צריכים לתת להם במינון, עם רופא, לאט לאט, לתת את הרכבה להתרגל. אנשים אכלו מלא ומתו, פוצצו, זה, אכלו, לא נשאר מהם כלום. המונים מתו, מכוח האכילה. זאת אומרת, מה שהאמריקאים הביאו להם זה להם מעשה מוות. אותו יהודי אמר לילדים שאנחנו לא אוכלים פה כלום, אנחנו בורחים. הם אכלו זרעי שדה, הם אכלו, וככה הם מתקדמים. והוא מודה לקדוש ברוך הוא על ההצלה שלו ושני בניו, איך שרדו את התופת. רבותיי, תראו לעצמכם מה שזה. אחרי שהוא עבר את כל השנים בשואה, שם נשארו חיים. באמצע היער הילדים שלו אוכלים פטריות מורעלות ושתי אמתים. כמה זה מעצבן. עברנו את הכל דווקא פה. מה זה? הוא מרים את הראש למעלה והוא צועק. ריבונו של עולם, מה אתה חושב? שאם תיקח את הילדים שלי אני אעזוב אותך? אני מודיע לך, אני לא אעזוב אותך בחיים. תהפוך את העולם. נער אותי, תפוק לי בראש, אותך אני לא עוזב. שמעת לכם צריך לדבר יהודי? זהו. יהיה לך קשה, יהיה לך קלה צרה, שתריד אותך, שיגע אותך, צרות, בעיות. נפלת בעבירות, נפלת בזה. תרים את הראש תמיד מעל המים. רבותיי, אני אומר לכם, מי שרוצה לשרוד בדור הזה, צריך לדעת. אם אתה תכניס את הראש מתחת למים, אתה תטבע. לא תחזיק מעמד חלילה בזמן המשיח. צריכים לדעת, הזמן הזה, רבותיי, זה ראש למעלה. ראש למעלה זה אומר להיות משוגע. המשוגע היום זה הנורמלי. משוגע? אין שוטה נפגע. הרופא אמר שמחר אתה מת. מלחמה. הכל מצחיק. כאילו, מה? אין שכל, אין דאגות. למה אין שכל? כי יש לי אמונה. אבל השכל אומר. לא מעניין אותי מה השכל אומר. מעניין אותי אמונה. יש לי אלוקים? יש דבר אחד, אבא שלי פה. זה אבא שלי פה, אבא שלי.